הרגשתי עייפה ללכת. אני באה לי כל 10 דקות, אני אומרת לו, בוא נשב בספסל, בוא נרפא ספסל, בוא. זה פשוט היה בלתי אפשרי. ניסיתי את כל הדיאטות שאפשר, שומרי משקל, הרבלייף, מה שאת רק לא רוצה, אני לא יודעת אפילו מה, היו עוד כמה דיאטות שעשיתי, לא, זה לא, זה פשוט לא עזר, לא יכולתי, בכל דיאטה שעשיתי לא יכולתי לוותר על המתוק. מעל 100 קילו מאשרים לך, אני הייתי ב-97, ועליתי ל-103. כן? כדי לאשר את הניתוח. כדי לאשר את הניתוח. אוקיי, שזה אבסורד בפני עצמו. נכון, אבל זאת העובדה, ואז באמת, לא בלב שלם רציתי ללכת לניתוח, אבל פשוט הרגשתי ששום דיאטה לא עוזרת לי. ואני לא מסוגלת לעשות דיאטה. אני אומרת לך, אני הייתי כבר ממש יום לפני שנכנסתי לאשפוז. יום לפני שנכנסתי לאשפוז, החלטתי שאני חייבת לנסות עוד משהו. חשבתי שזה בטוח כמו כל דיאטה, אבל אמרתי, אם אני לא אנסה, אז באמת, אני ממליצה עכשיו לכל אחד קיטוגיה. כי פשוט, אני לא רעבה. אני לא מאמינה שאני לא רעבה. הקיבה שלי הצטמקה, כי אני כבר לא מסוגלת לאכול כמויות כמו שהייתי אוכלת קודם. עם הקיטוגיה שלקחתי במשך חודשיים, ירדתי 8 קילו. ואחרי זה, אני כבר קמה מנובמבר, אני כבר קמה 5-6 חודשים, בלי קיטוגיה, רק תזונה קיטוגנית, ואני ירדתי עוד 5 קילו. רק מתזונה קיטוגנית. ועכשיו אני רוצה לנסות לקחת עוד חודש של קיטוגיה. כשהתחלתי אצלך הייתי 103. נכון. אוקיי. אז קודם כל, אחוזי השומן שלך ירדו ל-43, 7. אז הייתי 49. הגובה שלי זה 1.58 מטר, ואני שוקלת היום 91. אז אני צריכה לרדת עוד כמה 30 קילו. לא, 20, 30. וזה בלי שעשית פעילות גופנית בעצם. לא. ממש בלי לעשות פעילות גופנית, אולי קצת ללכת, זהו, לא, אבל לא, לא יותר ממה. אני הולכת, האמת היא שאני הולכת עכשיו יותר בקלות, אז אני קצת הולכת יותר, אבל אני לא עושה ספורט. אני צריכה לעשות ספורט, זה בטוח ילך לי יותר מהר. נכון. ואני גם לא מרגישה צורך למתוק, אני הייתי פשוט חולה. לא יכולתי לוותר על המתוק. הסיבה שקוראים לערכה הזאת 7 Day Bridge, כן. זה כי זה גשר לאורח חיים. אנחנו מתחילים, זה עושה את ההתחלה. אם אני רוצה להיכנס לתזונה קטוגנית לבד, זה תהליך מורכב, זה תהליך שלוקח בין 3 ימים לשבועיים לבן אדם שנכנס, וזה כרוך בצומות, זה כרוך בסחרחורות, זה כרוך בכאבי ראש, זה כרוך בהרבה מאוד קשיים להביא את הגוף למצב הזה שהוא עובר לקיטוזיס. מה שעושה הערכה הזאת של הקיטופיה, היא עוזרת לגוף להיכנס לקיטוזיס בתוך שעה. ואז גם אם אני טיפה חורג, יצאתי, עוד לא התאזנתי בדיוק, הגוף חוזר חזרה בגלל העובדה שאנחנו מכניסים קיטונים שהם דמויים לקיטונים של הגוף דרך הקוקוס. ואז ברגע שעברת את החלק הראשון, אז אני נותן לך את ההמשך. אז אני סיפרתי שזה באמת, אני מרגישה מאוד, אני במרץ, אני שואלת מה זה? הייתי 9:30 הולכת לישון מתה. עייפה, לא יכולה להחזיק מעמד, בקושי רואה את החדשות עד הסוף. היום אני מכריחה את עצמי ללכת לישון. מעולה. אני קמה ערנית, אני עובדת כל היום, אני לא ישנה צהריים, אני לא רעבה, אין לי משיכה לסוכרים. מצוין. דרך אגב, זאת הדיאטה היחידה שניסיתי הרבה שהצליחה אצלי.